טוב. מה קורה? וואו, איזה טירוף. אמרתי לעצמי שאני לא אדבר עד השיר השלישי, ולא התאפקתי. עד השיר, אחרי השלישי, כאילו. אבל עכשיו זה השלישי. לא משנה. אז אם כבר אני מדברת, אני אספר לכם שהשיר... בואו נדבר על זה שאנחנו חוגגים השקה של האלבום. אני מרגישה נשבעת לכם שאני מרגישה בחלום, ולא בקטע קלישאתי כזה, כי כבר גם הוצאתי אלבום ואני כבר עושה את הדבר הזה 100 שנה, אבל אני מרגישה פאקינג בחלום, כי לקח לי כל כך הרבה זמן, שנתיים, ועבודה כל כך קשה וכל כך הרבה לבד, עשיתי כל כך הרבה דברים שאני בעלם שהדבר הזה אשכרה קורה, כאילו אנחנו עכשיו בהשקה. אז זה הכי טוב בעולם, וכך סליחה שאתם כאן. ותודה רבה, והשיר, השיר שאני אשיר עכשיו זה שיר שהוא חדש והוא לא מאלבום והוא בעברית ו... זהו, זה כל מה שאני אגיד עליו.
כל הכבוד לכם.